כמה פעמים ראיתם פרסומת בטלוויזיה וחשבתם שהיא נראית כמו פרומו לסרט פורנוגרפי? הייצוגים הפורנוגרפיים של נשים כבר לא נחשבים לתופעת שוליים, אלא חדרו ללב ליבו של המיינסטרים. כך, לדברי שרון צ'רקסקי, מנהלת אות הקלון של ויצו, פרויקט המתקיים כבר 6 שנים וחושף מדי שנה את המפרסמים והפרסומות הסקסיסטיות ביותר. אנחנו יכולות להיות חברות כנסת, אבל הפרסומות מחזירות אותנו בכל פעם מחדש 50 שנה אחורה. הפרסומות פוגעות במהפכה הפמיניסטית, פוגעות במאבק הפמיניסטי. בעבר זכו בפרס המפוקפק קניון ארנה, חזיות פיקס ואפילו משרד התיירות. השנה, 10 קמפיינים התחרו על אות הקלון, ביניהם קרולינה למקה, נעלי אלדו וקמפיין תשמרי על הכוש שלך. בשבוע שעבר, באירוע לציון יום האישה, הוכרז הקמפיין הסקסיסטי ביותר. הוא במקום הראשון, המותג סנוג'ט, חברת הפרסום דרור שלומי. הסטריאוטיפים המקבעים את החשיבה שמקומן של נשים הוא במרחב הפרטי, בניקיון הבית ובטיפול בילדים, מנציחים פערים ואי שוויון מגדרי בחברה הישראלית ומקשים על נשים לפרוץ את תקרת הזכוכית. מעבר לכך, נעשה בפרסומת שימוש ציני בילדות שביניהן מתפתחת דינמיקה שמנבט איזה זהות תהיה להן כשתתבגרנה. נשים תחכניות, תחרותיות, ביצ'יות וכאלה ששונאות זו את זו. כל כך הרבה קשיים יש לנו בחברה שאיתם אנחנו מתמודדות ואיכשהו בפרסומות אנחנו חוזרות להיות במקום הכי סטריאוטיפי, הכי תדמיתי, הכי סקסיסטי.